שמי אריאל אלמוג, אני סגן אלוף במילואים. שירתתי בצבא מעל 30 שנה ואני עושה עדיין מילואים. מאחוריי נמצאים נערים ונערות שהשתלבו בקהילה, בדיור בקהילה, תחת הכותרת של שילוב. היי, אני עומרי, אני נמצא בדיור באשדוד. הדירה מאוד יפה וזה חשוב שגם אתם תבואו. כיף פה וזה ממש תורם לי ההתנדבות הזאת. שמי רון, אני בשילוב, בעניינים של שילוב. אני גם מתנדב בגדולים מדהים, וחלק מהתפקיד בצבא שלי זה בכלל להיות בעניין המסוקים. ואני ממש נהנה ותורם ועוזר ושמח כל רגע, ואני מאחל לכם גם שתצטרפו ויהיה לכם כיף. אני אדיר, אני חייל בבסיס הזה של פלמחים כבר מעל שנה וחצי, ואני רוצה להמליץ לכם על הדירות של שילוב. הן משלבות בין צבא, עבודה וחברים, ודירות באמת מומלצות. אני ממליץ לכם בחום לבוא לבקר ולהתרשם. אנחנו בשילוב מאגדים בתוכנו גם תעסוקה, גם דיור ויכולות חברתיות נוספות. מוזמנים להצטרף אלינו. תודה רבה לשילוב.